שלום, אנחנו שמחים להציג לכם את השירות החדש שלנו, מערכת ויזואלית מתקדמת AVA 360. זוהי פלטפורמה אינטראקטיבית בתצוגת 360 מעלות שמאפשרת להציג את הפרויקט שלכם בצורה יפה, ברורה ונוחה במיוחד. אז מה מחכה לכם במערכת? בצד ימין תמצאו את התפריט הראשי. בלחיצה על כפתור מבנים תוכלו לבחור את הבניין הרצוי ולראות את כל הדירות הקיימות, כולל נתונים מלאים כמו שטח הדירה, שטח המרפסת והמחסן, הדגם, הקומה ותוכנית המחירה של כל דירה. בכפתורים הנוספים תוכלו למצוא גלריות תמונות של חוץ ופנים, מפה שמציגה את מיקום הפרויקט, ספר פרויקט עם כל המידע החשוב, סיור וירטואלי, ומודל תלת-ממדי שמאפשרים לראות את הפרויקט מכל זווית. הכל פשוט, נגיש ובמקום אחד. הסביבה האינטראקטיבית בתצוגת 360 מעלות מאפשרת להרגיש את הפרויקט מבפנים ולראות אותו בצורה מציאותית ומרשימה עוד לפני שנבנה. היכנסו להכיר את המערכת דרך הפרויקטים שלנו ותראו כמה זה פשוט, נוח ויפה.